אנשים מביאים מלא כללים כאלה עם אנשים. כן. אי אפשר ליצור כלל בלי אנשים? לא כל הכללים היו עם עונשים. אתה קורא, אתה אומר גם עונש טבעי, זה עונש למה יישא. כן, כאילו... לדוגמה, במקרה האחרון שדיברנו, זה לא עונש. מה, לא להקשיב זה עונש? זה לא עונש. כן, בסדר. לא, אבל מליצור כללים בבית, כאילו, אוספים מהרצפה, והכל זה כאילו, עם מחיר צריך להיות. בלי מחיר ילד לא מבין. אחרי הכל הוא ילד, וגם אנחנו לא כך מבינים בלי מחיר. בינינו, כל מי שנוהג יודע שאם אור אדום לא היה כנס ונקודות, אז בלילה הוא היה מסתכל ימינה ושמאלה ונוסע, כן? ככה זה. ילד ודאי לא. לחנך ילד כאילו רק עם רכות, שזו הייתה השיטה המקורית, הדמוקרטית של אלטלר, אלפרד אלטלר, אז זה מה שהרב טסלר אמר, זה יצמח היטלריסטים קטנים. הנחיית הורים של היום, שהיא ברובה טובה דרך אגב, אבל במקורי היא באמת השקפה נוראית. זה ילד צריך להחליט. זאת אומרת, הוא לא רוצה ללכת לבית ספר, שלא ילך. הוא אדם חכם. הוא לא רוצה זה, שלא ילך. עכשיו, יש לה מקום עדיין בדברים מסוימים, כן? יש לה מקום, לדוגמה, אני אתן עוד דוגמה של עונש טבעי, זה ילד רוצה לעשות משהו שיזיק לו. וההורים שהם מאוד מגוננים, אומרים, לא, אל תעשה את זה. זה מאוד הרבה פעמים קורה, נכון? ילד אומר, אני לא אכפת לי, אם המורה הזה עוד פעם אומר לי, אני צועק עליו. אז הרבה הורים אומרים, לא, אל תצעק, יהיה בעיות וזה. עכשיו אני לא תראה, זה בחירה שלך. זה בחירה שלך. קודם כל זה לא יפה להתחצף לאדם מבוגר, זה מאוד לא טוב. בתדע, לפי דעתי, אני לא יודע, אבל אם תגיד ככה, הוא ישלח אותך מהכיתה, הוא ייתן לך עונש, ייתנו לך פתק להורים, זה לא נעים. בסדר, אם אתה חושב שכן. אז אפשר לתת בחירה, בדבר שבאמת אדם מזיק לעצמו, לא צריך לגונן עליו, אפשר לתת לו את הבחירה. ילד שלא רוצה לאכול, שנשאר רעב. אז מה קרה? לא, אני... כן, זה דוגמה באמת קלאסית. אנחנו מרבים בשביל זה. זה דוגמה קלאסית. היום פחות עכשיו, אבל פעם ממש כל ילד היה מלחמה שהוא יוכל. כאילו שילד שלא יוכל, חסכלה לא יגבע ברעב. אף ילד לא גובע ברעב. דרך אגב, יש לזה עוד מהדורה. יש הורים שלא קופים בכוח, אבל הם יודעים, הילד בשביל שיוכל חייב סיפור. הילד בשביל שיוכל הוא חייב אני יודע שישירו לו. זה גם סוג בעצם של סחיטה. הוא בשביל לאכול סוחט ממך סיפור. אם אתה מספר לו כי נחמד לשניכם, אין בעיה. אבל אם אני לא אוכל, אם אין סיפור. זה עוד פעם מאבק כוח שהוא מנצח בו. אפשר לספר סיפור, אבל אפשר לדעת שגם אפשר לאכול בלי סיפור. ואם ניקח את הדוגמה הזאת, ילד מה, לא אוכל בלי סיפור. אז לא. אתה רוצה להיות רעב, זה בסדר. אחרי זה הוא בוכה שהוא רעב. בסדר, מה אפשר לעשות? אין אוכל עכשיו. אז עוד פעם, אני לא יודע, זה לא נקרא כוח, זה לא נקרא עונש, זה נקרא המציאות, לא ככה החיים מתנהלים. שאלה אחת, זה באמת דוגמה טובה, שלפעמים באמת לאמא קשה עם זה, ובאמת היא יותר סובלת ממנו. היא צריכה לסבול, זה חלק מהעול החינוכי עלינו זה לסבול. כל הנושא של אוכל זה רק האמא, סתם. אני רוצה לראות אמא שתסביר לי, שתשכנע אותי, שאם הילד לא אכל, אני יודע מה, את המנה הזאת, את המלפפון הזה בארוחת ערב, אז מחר רחמנא ליצלן צריכים לשים לו אינפוזיה, כן? אנחנו חיים בעולם מודרני, אנחנו יודעים את המציאות, זה לא... זה רגש, ודאי זה רגש. אומרים שאמא היהודייה זה אמא שכשקרה לה, אמא לבישה סוודר לבן שלה, כן? זה בערך המציאות הזאת, כאילו. לא יודע, שלא יצא כזה כמו עם בסיס צבאי כזה, כל דבר יש מחיר, עונש וזה. זה לא בסיס צבאי, זה בדיוק הפוך. זה מאפשר, כשהחיים מלאים מלחמות, אין זמן לעשות כיף ביחד. כשהחיים רגועים, יש זמן לעשות כיף. זה משחרר אנרגיות לאבא. אבא ואמא כל כך זכותים מהמלחמות, שאין להם כוח כבר. גם את הסיפור שמספרים, מספרים בחוסר כוח. אבל כשיש כללים, הפוך. זה כמו מדינה מתוקנת, מדינה לא מתוקנת. מדינה מתוקנת, אין שוד, אין זה, ולוקחים את האנרגיות לדברים טובים. מדינה לא מתוקנת, משקיעים כל הזמן זמן בבלגן, ושום דבר לא מתקדם. זה בדיוק אותו דבר. שמקום שמתנהל כמו שצריך, אתה יכול לשמור אנרגיות לדברים טובים. זה כפשוטו, זה לא איזה תקווה או אוטופיה. זה כך. היה אישה אחת, היה לה בן בישיבה. משפחה עם, לא זוכר, 17 ילדים, 18 ילדים. ילדים בסמיכות אחד אחרי השני. אז פעם
שתי אמרה לי, שהיא מכירה את האישה הזאת, היא אמרה, זה פן, מה שהאישה הזאת היא אדישה בצורה לא רגילה. זאת אומרת, לא אדישה רגשית, היא אכפת לה וזה, אבל היא יכולה להיות בבית שכולם צועקים וזה ודוחפים, והיא לא עושה כלום, כאילו היא לא מגיבה. אני לא יודע אפילו אם זה נבע מאיזה אידיאולוגיה חינוכית, או שזה נבע פשוט מטבע, אבל זה אישה שלא מתרגשת בטבע, אפילו כשהכל בלגן וצעקות. ואני חושב שזה קצת הסוד של החינוך שלה. אני אפילו אומר, אני לא יודע אם זה מודע, אולי זה תכונת נפש, אבל כשאישה מתרגשת וזה וזה, אז באמת נהיה בלגן. אבל אם הבלגן מסביבך בלי שאתה מתערב, הבלגן מסתדר טוב בדרך כלל אצל ילדים, אם לא מתערבים.